כאן, בגלל ההופעה, מותר לשים מזרון, בתחרויות אסור לעשות זאת. עכשיו נראה את עינת קדר מישראל, שדורגה אתמול במקום הרביעי, עושה קפיצה ייחודית עם הפועל תל אביב, זכתה בקפיצה שלה אתמול בציון גבוה, רון, 9.75 בקפיצות. בואו ננתח את הקפיצה, נראה אם עכשיו היא מבצעת את הקפיצה באותה רמה. לא, היא ביצעה קפיצת ידיים, סלטה לפנים, נחיתה לא כל כך טובה. שזה לא צריך להיות מומחה בהתעמלות. לא, לא, זה גם כל צופה בטח יודע, הנה הקפיצת ידיים, סלטה לפנים. הקפיצה האמיתית שלה היא קפיצת ידיים, סלטה לפנים בשילוב בו.